שלום לכם, אלה הטמפרטורות למחר, טמפרטורות, אלה האנשים למחר, אנשים, טמפרטורות, טמפרטורות, אנשים, נעים מאוד, אפשר להמשיך. לידיעת הצמחוניים שביניכם, טופו זה ממש לא תחליף לבשר, זה נראה כמו מחק ויש לזה טעם של ליחה. זה התשקיף ל-120 השעות הקרובות, מוסרים לי עכשיו שצופים רבים מהאי הוקיידו שביוון, חבר'ה, יוון זה עם שני וו, הם מעוניינים לדעת מתי נכנסת מחר השבת. אז ככה, השבת נכנסת תמיד אגב, כשיש בשמיים בדיוק שלושה מטוסים, יונים. זה מטוסים היונים, אני אף פעם לא זוכר. ממש דבר אחרון לפני שנסיים, משטרת ישראל מבקשת את עזרת הציבור ב... אופן כללי, ככה אם יש לכם דקה ספר, הם פשוט לא... עד כאן התחזית, שיהיה לכם סוף שבוע סוף להתראות.